ברוכים הבאים ל-ISO אונליין. בסרטון זה נלמד את הצעדים הבסיסיים לשימוש בתוכנה. אנו כרגע נמצאים בלוח הבקרה. מד המוכנות עוקב אחר אחוז ההשלמה של מערכת הניהול. מד הימים שנותרו מראה כמה זמן נותר עד למבדק החיצוני. כמו כן נוכל לראות פה מספר תרשימים כגון מעקב אחרי שביעות רצון לקוחות, הערכות ספקים, וכל אלו יציגו נתונים אחרי שנתקדם בעבודה. עכשיו, נערוך את ההגדרות האישיות. נוסיף את שם החברה או הארגון. נגדיר את שם האחראי לאישור טפסים. ולסיום, נבחר את לוגו הארגון, שיופיע בכל הטפסים. ניווט בתפריט הצד. גשו לכל סעיפי התקן בסדר ממוספר. לחצו על סעיף כדי לפתוח את שלושת הצדים למילוי. הנחיות, מילוי טופס ואישור סופי. בואו נתחיל טופס לדוגמה. קראו את ההנחיות לסעיף. מלאו את הטופס באמצעות הטבלה הקיימת. סמנו את הטופס כהושלם וציינו את תאריך העדכון. אנו מבטיחים שתישארו מעודכנים עם תזכורות אוטומטיות. כל טופס שבו נקבע תאריך יעד, יפיק התראה אוטומטית שנשלחת ישירות למייל. ובנוסף תזכורת מספר ימים לפני המועד שנקבע. זה הכל. עכשיו אתם מוכנים להתחיל לנהל את המערכת. אם תצטרכו עזרה, המדריך שלנו זמין בסעיף עזרה.